טוב, בסייעתא דשמיא, אנחנו בדיבור במרום בעמוד של"ז מצח של אריך. התחלנו בסייעתא דשמיא בעמוד של"ה בכללות, ראינו, הגענו עכשיו לתיקון של המצח ואחרי פלוגתא דסערי אור הצדיקים. נראה כאן בסייעתא דשמיא העניין הזה של הרצון, המחק כמו שאמרתי מגלה לנו איך מבחינים ואיך מגדירים הגדרה. לפני שמגיעים לרצון של הרצונות, שהוא רעבה דרעבין, שהוא העניינה, העניין של הסוגיה הזו, רעבה דרעבין, לפני שהם מדברים על הרצון הרצונות, אז מה זה רצון? ויכול להיות שאדם יכול לטעות שכאילו ברצון הרצונות, כאילו זהו, זה השיא של הרצונות. ולא ככה הדבר. ראינו שבאמת הרצון של הרצונות, אם אפשר לומר, זה אינסוף. וזה נקרא המחשבה הרצונית. כלומר שאין הבדל בין הרצון לבין המחשבה. שהוא והמחשבה שלו הוא אחד. וזה אומר בעצם שהרצון מתפשט לאין תכלית. וזה דומה כביכול שהרצון הזה הוא רומז כביכול למחשבה עצמה. המהות, קשה לדבר על העצמות, גם שרבנו מדבר גם על העצמות פה של הרצון, כן? העצמות של המחשבה, יותר נכון, היא אותו הרצון, ולכן הרצון של הרצונות זה לא רעבה דרעבין כמו שחשבנו, שיכול להיות שכאן הרשב"י מדבר על הרצון הרצונות, שהוא השיא של הרצונות. לא, השיא של הרצונות נראה, אני לא מתכוון, אבל כמו שאמרתי, אדם יכול לטעות אם אין לו באמת הגדרות להבחנות. אז ההגדרה הראשונה שהרצון מורה על המחשבה הרצונית. אצל האדם נגיד שהרצון מורה על תכונתו, על התכונה שלו. אני מדבר על הרצון הטבעי. אצל האדם ייתכן שם כזה, הרצון הטבעי, שנובע ממנו, נאצל ממנו רצון מסוים שמורה על מהותו. אבל כאן אצל האינסוף, הרצון מורה הראשון, כן? הגדרה הראשונה של הרצון שמורה על המחשבה הרצונית, זה מורה בעצם על האינסוף. מורה על התכון, על הפעולה הזאת, לא התכונה, אלא הפעולה הזאת שהיא אור פשוט שמתפשט לאינסוף ואין תכלית. וזה הכוח הרצון. וזה הגדרה של הרצון הראשון. עכשיו נדבר על הגדרה השנייה של הרצון. והיא נקראת הגזרה, הגזרה השכלית, עמוד של"ז. הנה גזרתו הייתה עניין הצמצום וגילוי כוח הדין שגילה. אז עכשיו באמת, אם אפשר לדבר על רצון שמתגלה, הדבר הראשון שאנחנו יודעים עליו זה הצמצום. מה זה הצמצום? כלומר זה לא הטבע שלו, זה לא המהות שלו. גם של הרצון, כן? גם אם אני מגדיר את עצמי רק ברצון. אז על מה מורה? על גזרה. גזרה כמו שצבא גוזר אנשים תעברו מן הגשר הזה. אבל הוא רעוע, יש דרך אחרת. לא. אני רוצה שתעברו דרך הגשר הזה. וגם שנראה באמת תמיהה גדולה, זה גזרה. מה שגוזר, כביכול העליון, שכך הוא רוצה את הבריאה שלו. העניין הזה של גזירת הרצון, גזירה שכלית, כאן זה רצון השני, והרצון שאנחנו מכירים בלשון של אריז"ל, עלה ברצונו. הגם שהארי לא הגדיר באיזה רצון מדובר, על הרצון הראשון, עלה ברצון, איזה רצון עלה? עלה ברצון לברוא את העולמות, אז צמצם. אז אנחנו נאמר, אז עלה ברצון האינסופי לפעול כך וכך, ואז הוא גזר. אז מה שאנחנו צריכים לזכור זה רק הגזרה השכלית.
כל עניין של הצמצום זה, זה רק לשון, משל. אבל אם אני אומר גזרה שכלית, אני יכול לעשות הרבה יותר. אבל אני גוזר לעשות רק ככה, רק פעולה כזו מצומצמת. ואז מובן עכשיו, שהוא לא צריך, הוא לא חייב לעשות את זה. אלא זה בא מרצונו יתברך. לא מצד ההכרח, אלא גזרה שכלית. השכל גוזר כך. והיינו שנת הרצון לבחינת פעולה זאת בפרט. מה שהיה בכוחו, מה שיש בכוחו לנטות לפעולות בלא תכלית. שהרי לפי כוחו האמיתי, הוא יכול לנטות לכל מיני דרכים בלא תכלית ובלא סוף. ועכשיו הרצון רוצה בפועל הצמצום וכל תולדותיו. כלומר, הגזרה הזאת שהוא גוזר, הרי תגרום כל מיני תולדות בטבע. בטבע, הכוונה ביקום. וזה נקרא הצמצום, אין סוף ברוך הוא. כי הרצון רוצה בפועל רק זה. והבלתי תכלית רוצה אותו בכוח. כלומר, מה זה בכוח? בפוטנציאל, ולא מתגלה. אבל הגזרה השכלית מוציאה אותו לפועל. לכן הספירות הן רק ההוצאה לפועל של הרצון האינסופי. מה זה ספירות? ספירות זה ההוצאה לפועל שמה שנמצא כבר. למה יש כאלה שיגידו, איפה היה הצמצום באינסוף לפני הצמצום? אתם בוקים אחרי? איפה היה הצמצום לפני כן, אם אנחנו אומרים אין חדש? אז גם זה נמצא בתוכו. עשים שלוש. ואחד גם כן. זאת אומרת שגם לפני שצמצם את מה שצמצם, הדבר הזה היה קיים בכוח. האמת, אני לא רוצה לבלבל, יש מקום אחד שאומר שאפילו בכוח אנחנו לא יכולים להגיד שהבריאה הייתה אצלו בכוח. שגם זה איסור, להגיד, אסור להגיד שהבריאה הייתה בכוח ועכשיו הוציא אותה לפועל. למה לא? הרי לפי מה שאומר כאן, זה בדיוק זה. מה זה צמצום? לפי מה שאומר, זה להוציא בפועל את מה שנמצא בכוח באינסוף עצמו. שהרי זה מה שאנחנו אומרים, שגם הספירות היו קיימות, שהן לא חדש. כל זה היות שאנחנו לא רוצים להטיל השינוי במעציל. יש כאלה שלא אכפת להם. כשמדברים בקבלה או בהשקפה, אז הוא רצה. מה פתאום רצה? למה עכשיו הוא רצה? למה לפני כן לא רצה? וגם אם תגיד עכשיו הוא רצה, שאף אחד להגיד לו מה תעשה ומה תפעל, איך זה נמצא? הרי הדבר הזה, הוא שולל את האינסוף. זאת אומרת, הגבול, הוא שולל את האינסוף. זה לא בעיה. הכל יכול, הוא יכול לכלול גם מה שהופכו. אז אם כן, נשארתי כביכול בשלמות של הידיעה. אני יודע שהוא אינסופי, שאין בו שינוי, והרצון שלו הוא רק גזרה. ומה שיצא זה רק מה שהיה בפוטנציאל. נמשיך. ועכשיו הרצון רוצה בפועל הצמצום וכל תולדותיו, וזה נקרא צמצום אינסוף דווקא, כי הרצון רוצה בפועל רק זה, בפועל. הבלתי תכלית, דהיינו, זה המציאות שהייתה לפני. רוצה אותו בכוח, כלומר גם זה נמצא ברצון, שהרי אין חדש. אבל זה נמצא בכוח. כלומר שיש בכוחו לרצותו כנל. כלומר, לא יתחדש כלום, זה אצלו יתברך. זה לא כמו אדם עכשיו מתחתן, אז הוא צריך בית, אז הוא צריך לקנות דירה, הוא צריך להשכיר דירה. כלומר, יש שינוי במצב, בסטטוס שלו, ואז הוא חייב לשנות את הפעולות. לא, ותגיד גם אצל אדם בדוגמה שהבאתי, כן נמצא בכוח שלו, אבל אפשר להגיד באמת לפעמים, אין בכוח של האדם לעשות פעולה מסוימת, רק שאם יגיע
למקום פלוני ולגיל פלוני ולאפשרות וכמה אפשרויות. אצלו הוא כולל את הכל, גם את זה, ולכן היה בכוח. דהיינו באינסוף עצמו. ובהיות הרצון הזה רוצה כך מצומצם, כן, כך רצון מצומצם. הנה נבחין המדרגות של הרצון המצומצם הזה, שכוח הרצון רוצה בהם. כלומר, עכשיו שיש הצמצום, יש הגזרה השכלית, אפשר בתוך הגזרה הזאת לראות הרבה דרכים והרבה אופנים. זאת אומרת, מה שנקרא רצון משנה, כמה רצונות, כמה מדרגות של הרצון הזה, שכוח הרצון רוצה בהם. זאת אומרת, הכוח הרצון זה הבלתי תכלית, והוא רוצה גם בזה וגם בזה וגם בזה, והכל נכלל בצמצום. היות שלכאורה בגזרה הזאת, בוא נגיד ככה, יש אפשרות של דין ויש אפשרות של חסד. יש אפשרות של שחור ויש אפשרות של לבן. נמשיך. שכוח הרצון רוצה בהם. אך כיוון שידעת שאין הרצון בלא עצמות, בלא פנימיות, כן? אלא שהוא עצמות לא... אלא בבחינת עצמות לא מושג אצלנו. שהרי מאיפה נובע הרצון? מאיפה נובע הרצון? גם נגיד שרצון שמפריע לנו, בתוך הגזרה השכלית יש דין, ויש דין הקשה וכו', יש חסד ויש רחמים וכו', אבל מאיפה זה נובע? זה נובע מעצמותו, זה לא נובע מ... אלא שעצמותו הזאת, אני לא יודע, אני לא יכול להגיד, זה תכונה אצלו. כמו אצל האדם, יש לו תכונה של רחמנות, או יש לו תכונה של אכזריות. אז הפעולה שלו תהיה נובעת מהתכונה, אבל אצלו זה רק מהרצון. שהוא רוצה את זה. זה לא תכונה, זה פעולה. זה ההבדל בין התכונות אצל האדם והמידות אצלו יתברך. שגם אלו שחושבים שהמידות שלו, אז הוא מלא, אל מלא רחמים. אז הוא עם יד אחד, זקן ורחמים, מרחם על בלותיו. אני לא אגיד שזה אפיקורסות, בגלל שרוב הפשוטים של העם זה ככה הציור שלהם. הוא הנה התמלא בדין, ואז הקדוש ברוך הוא בדין על עמו וכולי, ואז רואים, ראו אותו כגיבור, ראו אותו כזקן, מלא רחמים, ראו אותו. אבל הדמיון הנבואי, כמו שלמדנו בקלח, הוא לא מורה על מה שנמצא שם באמת, אלא מה שמצטייר בשכל שלי, שמורה על פעולתו, אבל זה רק בשכל שלי. אלו דברים בוודאי עמוקים, למי שרוצה כביכול להתרומם מן הפשטות של הדברים ולצייר הדברים כפשוטם, שזה כמעט ילדותי, וזה לא ודאי החוכמה הזאת, היא לא באה להורות על זה. אז גם כאן, כל המדרגות האלה של הרצון, הם ודאי שקשורים לעצמות, אלא שאנחנו לא, אין לנו מושג איך זה נובע. אבל מה שכן אני יודע את הרצון, ובחינות שלו השונות ומשונות, בהדרגות, נמצא שידעת שהספירות הן עצמות לא מושג אצלנו. כלומר שגם הספירות עצמם, מבחינת עצמותם, לא מושג. והוא עצמות המעציל לעצמו הרוצה בפועל הדברים האלה שרוצה. וזו המקור. זהו המקור לכל נמצאים כנל. לענות דעתי הרמח"ל כאן, יותר מכל הספרים האחרים, הוא קצת יצא מגדרו, שבדרך כלל הוא כבר היה מסיים לדבר בעצמותו כבר לפני כן, הרבה לפני כן. וכאן הוא, כל מילה ומילה היינו עושים אולי כאן משקל של פלפול, אבל ודאי שהשורה התחתונה שלא יכולים, למה הוא צריך את כל זה? הוא המקור לכל הנמצאים. כלומר, אין סוף. כל זה, ולעצמות הזה, מצד רצותו כך, תשמעו אותך שיש עצמות הזאת, מצד רצותו, נקראו כתר.
אז כאן, בתוך הצמצום עצמו, כמו שיפרש לנו במאמר רש"י בסופה, יש שלושה שלבים. יש שלושה שלבים. כתר, חוכמה, בינה, העילונים. ולפי הרמח"ל, כל הספירות שמתגלות, הכל מה שמדברים, על מה אנחנו מדברים בקבלה, מאק, כן? מאק ולמטה. הכל מאק ולמטה, זה נקרא זין תחתונות. של מה? של הצמצום. איפה הכתר, חוכמה ובינה? זה רצון בתור רצון בתור רצון. והגילוי, וזה יש מקור בזוהר, בערימת ידי, האמת זה בערימת ידי, לא ברש הסופה, בערימת ידי בצלוטין, אני רק אראה לכם, אבל בעזרת השם, כאן הוא לא, בעמוד תרל"ג, מתחיל מתרל"ג, תרל"ג, בערימת ידי, עמוד תרל"ה, בעמוד תרל"ה, בקטע השני הוא כותב, דבר ראשון, למה רמח"ל כאן מדבר על משהו גבוה מאוד, שרי כולם אומרים שאסור לדבר בכתר הזה, וגם בחוכמה אסור לדבר. מאיפה מותר לדבר? מהבינה, שהבינה היא הצמצום. וכביכול כאילו האימא שמולידה את זה, כך למעלה הבינה מולידה את הספירות. זה חלל מצומצם. הספירות זה מכאן ועלה מדברים. הנה בתיקונים כתוב בבופלא ממחל תדרוש, כתר עליון דהו שלמו, דחמישים, בגין דהו מקור דלת לסוף, זה האינסוף, כתר זה האינסוף. אם כן, הרי נראה מכאן שאסור לדבר בכתר עליון, והרי אנחנו מדברים יותר, איזה כתר עליון של אריך? הרי אנחנו מדברים מאיפה? מאדם קדמון, שזה מדבר על כתר עליון מן הכל, שהוא אדם קדמון, הרי גם ממנו אנחנו מדברים, הרבה מאוד. באק אנחנו מדברים על אוזניים, על חותם, על פה, מה שאסור לו לדבר, ועוד צריך להבין באמת למה אסור לדבר. ובהמשך, הוא בעמוד תרל"ה למטה, למטה, אז אומר שהרצון העליון באמת זה האינסוף, הוא שורש לכל. זה מתקשר למה שאנחנו לומדים עכשיו, כן? בזמן החידוש, כלומר, זה מה שנקרא צמצום, כן? אבל לפני הצמצום קצת, בגלל שיש בצמצום נטיית הרצון. אריזל אומר, עלה ברצונו, עלה ברצונו, אבל לפני העלה, למה עלה? אתם מבינים? יש עלה ברצונו, אבל לפני שעלה ברצונו, לא מדברים. כלומר, מהו התכלית, לפי הרמח"ל, יהיה בבחינת מה שנקרא אצלו כוח ההטיבו, הטוב, השלם. ככה הוא קורא לכתר בהמשך. אבל מה זה הכתר עכשיו? זה נטות הרצון, נטות הרצון. ויש נטייה ראשונה. נטייה ראשונה. בזמן החידוש, הדבר הראשון שהתחדש בו כל המציאות של הספירות, כמו שאמרת, כל ענייניהם, כל פרטיהם, כל מה שתלוי במציאותם, בעניינם, עם כל התולדות שיש בהם. רמזנו על זה לפני כן. הכל בטעם נכון, משתדל מן הרצון הפשוט עצמו, משתרש ברצון עצמו, זה נקרא באמת כתר. מה זה כתר? זה לא הכתר של אק, לא. זה הכתר של האינסוף, שמתגלה באינסוף. אלא שזה נקרא כתר דלה ידיעה, חוכמה דלה ידיעה, בינה דלה ידיעה. על כל פנים, כתר זה כמו אינסוף, בגלל שזה האור הנאצל שאיר האינסוף, שהאינסוף הוא קדמון ומכל הכל, וכתר עלול, מחודש עתה, מחודש, ובחינת לצאת מן הכוח אל הפועל, זה שדיברנו עכשיו, מכוח אל הפועל, והאינסוף ברוך הוא בלתי תכלית בכוחותיו, והכתר אינו אלא כללות כוח, וכולל את כל הספירות כולם, אבל לא מתגלה שום דבר, זה נקרא המונח הראשון. בסוף העמוד הזה יש תרל"ז למד זין, והנה שלוש שורות לפני הסוף, כל זה נעשה, הוא דיבר בינתיים על המחשבה, כן? על החוכמה שמפרטת. כל זה נעשה קודם גילוי של שום ספירה, ולא עוד, אלא שהדרגה עוד אחרת נמצאת, והיא הבינה.
אני אולי דילגתי על שורה חשובה. אמר הכתר הוא כללות הכל. אבל מה זה חוכמה? חוכמה זה לא ספירה. זה מידה, זה שלב. מהו השלב הזה? אני קורא בחמש שורות לפני הסוף, שבע שורות לפני הסוף, שורה שמתחילה עם הראשון. אפס כיתה מהמונח הראשון של הכתר, לא יראו כאן כלל. וזה נקרא חוכמה ומחשבה. מה זה חוכמה ומחשבה? המחלקת כל הנהגה למחלקותיה. הוא מעמיד הכל על בוריו. כלומר, בתוך הכתר יש כללות, ובתוך הכתר יש מחלקות. אז הכתר זה כללות, וחוכמה זה מחלק את הכתר הזה לכל מיני מחלקות. נמצא שכתר אי אפשר לדבר עליו, להתבונן בו, בגלל שהוא דומה לאינסוף, כי הוא המונח, כמו המונח הראשון, הוא המונח הראשון, סליחה, המשתרש ברצון האינסופי. ועל כן אסור להסתכל ברצון, כך אסור להסתכל בו. הוא ענה על התשובה, על השאלה בתיקונים, שאסור לדבר בכתר, וזה כתר, בכתר של הצמצום. והנה כל זה נעשה קודם גילוי הספירות של החלל. ועוד, יש עוד מדרגה אחרת. הוא אומר, הדרגה אחרת, זה לא ספירה. הכתר חוכמה בינה כאן זה הדרגות. וזה קודם הגילוי הספירות שאנחנו מכירים אצל האריזה שנקראים הספירות של החלל. והוא סוד המתפרש כאן במאמר של הזוהר עם הצעדים. ועכשיו תסתכלו עמוד תברש למת חט וסיימנו. בתברש למת חט הוא אומר, כדן החוכמה הזאת התלבשה אסתים גובינה העליונה, כן? ועוד תשמע פירושו עד שנמצא, כל המציאות, תשמעו טוב? כל המציאות כולה של הספירות שאנחנו מכירים. כל המציאות כולה, מאדם קדמון עד סוף הכל, אינו אלא זין תחתונות שבארת האור העליון, שמותר בהם לדבר והם סוד זין הבלים העליונים. אני עוצר פה, יש לי כתר חוכמה בינה, שלוש דרגות בצמצום, וההתלבשות בתוך בינה, הלבוש הזה, בשביל הרמח"ל זה הלידה והגילוי של אק. האמת זה מערכת אחרת שכמעט אף אחד לא לומד אותה, שמקורה בזוהר הקדוש, במאמר שנקרא ארימת ידי בצלוטין, בפרשת נוח ופרשת פקודה. אלא שהרמח"ל כלל אותו פה בדמרון כמו שנראה, ויש לו טעם. נחזור לי, היינו בעמוד שין למד זין. אני חוזר. הנה זה, כן, נמצא שידעת שהספירות הם, לא, אנחנו כבר ב... כן, אולי נחזור, עכשיו אנחנו יודעים יותר בשורה האחרונה של עמוד שין למד זין. ולעצמות הזה, מצד רצותו כך, כמו שהוא יקרא לו נטיית הרצון, נקרא כתר. שהוא כללות, כן? ומצד רצותו כך, נקרא, הוא חוכמה. הוא לא מסביר. הוא אומר, מצד רצותו ככה, זה נקרא ככה, מצד רצותו ככה. אבל זה הכל, זה רצות הרצון, זה אותו רצון, אלא הוא רוצה כך ורוצה כך. בהתחלה הוא בכללות אחת, אחר כך במחלקות מסוימות. וכן בכל הפרטים שבספירות, והעליות והירידות, הוא ירידת העצמות מרצון אל רצון. והבן היטב, וכל שמדבר בספירות, מדבר ברצון העצמות, לא בעצמות עצמו. כי על אותו כתר חוכמה בינה שמדבר שם, שמה זה... בכללות. לא, זה לא כתר חוכמה כאן. זה לא כתר חוכמה שנמצאים כאן. כאן מדבר על המדרגות, מדבר רק על הכתר. על הכתר בבחינה כללית, שהיא הכללות. ובתוך הכתר, הרי כל זה אריזה קרא לו עלה ברצונו. אז בוא נשכח מה שלמדנו, אם זה מבלבל אתכם.
מה זה עלה ברצונו? זה שלושה דברים שהם אחת. ומה היא? זה הספירות. מה זה הספירות? זה אק, זה אריך, זה אבא, זה אמא, זה זה, זה נוגבה, זה העולמות, זה וכו' וכו'. אלא שעכשיו אני חילקתי בגזרה הזה שהיא קורא לה גזרה השכלית, הצמצום הוא מתחלק לשלושה שלבים, כמו שמסביר בערים הדברית הזאתים. אלא שכאן אנחנו נמצאים במקום יותר קטן. יש לי שני דברים בלבד. יש לי המחשבה הרצונית, שזה אינסוף, ויש לי הגזרה השכלית, שזה הצמצום וכל מה שהוא כולל עד הסוף. נקודה. אלא שרציתי ש... בהמשך, גם כאן, הוא השתמש בעניין של הנטייה. כלומר, שגם בגזרה השכלית, ייתכן חלק אחד שהוא עוד קשור לאינסוף, וחלק אחד שהוא בני, וחלק שהוא מוצי. וכל השם מדבר בספירות. כלומר, כאן כשמדבר על הכתר הזה, או חוכמה, האמת, כאן הוא בחד המחתם מחתינו, זה כל הספירות כולם. זה כל הספירות נמצאים ב... אלא שזה נקרא, הוא רוצה ככה, רוצה אבא, רוצה אמא, רוצה זה, אבל זה אותו רצון. וזה דבר חשוב מאוד כדי להבין שגם אחרי הגזרה השכלית, דיינו הגבול והדין, נשאר הפנימיות הזאת שהיא לא משתנית, שהיא פועלת בכל, ברחמים כמו בחסד, כמו בכל דבר. כלומר, אין שום שינוי. אני חוזר. מה שיוצא לנו מכאן, אולי נסיים את השני שורות, וכל השני נדבר בספירות, נדבר ברצון העצמות. ברצון הזה שכולל הרבה רצונות. וכל ספירה זה רצון, אפשר להגיד. והרי הבנת העניין רצון, רצון שהוא המחשבה הרצונית. א', הגדרה ראשונה של רצון זה מחשבה רצונית, והיא האינסוף. ב', והרצון שהוא גזרה שכלית, שכולל כל הספירות כולם, הוא מה שפעל בפועל הרצון כהן הצמצום והספירות הנולדות על ידו. והבן היטב. הצמצום עשה רק שיראה. אצל הרמח"ל הצמצום הוא לא חידוש של יש מאין. הצמצום עשה שיראה מה שהאינסוף, מהאינסוף לא נראה. מהאינסוף לא נראה שום דבר. על ידי המסך הזה, אז אתה רואה הרבה דברים. אתה רואה כתר חוכמה, בינה וכו'. והנה, עכשיו אנחנו בעמוד של המטרת. זה גם בזמן הזה שהרצון להיראות. מה? זה שהרצון, נראה בפועל לא משנה כוח הרצון, עוד אפשר להבין, אבל מה גרם בכוח הרצון לרצות לגלות? עכשיו. עכשיו, לא עוד לפני. טוב, צריך להרימה את ידים הסלוטים ביותר. על עניין הזה בזין מלכין הוא אומר שבאמת הזמן שאנחנו מודענו לדבר זה רק בזין מלכין. אז כאן יש עניין של הזמן. איך נולד הזמן? על ידי השבירה. כל מה שיש חיבור בין הספירות וזיווגים ויהודים, אי אפשר לדבר על זמן. אבל בשעה שיש ניתוק בין האורות של המצח, או בין האורות של העיניים, כן, יותר נכון, והמצח, מה ובין, אז יש כאן עניין של הזמן. אז עכשיו, מהו הזמן? הזמן זה שבירה. אז למעלה, אי אפשר להגדיר זמן. הדבר הזה, ממתי נעשה? בואו נשאיל כך, נשאיל כך. אם נאמר שהזמן הוא מהעיניים ולמטה, אז מה זה אוזן חותם פה? אז הרמח"ל להגיד, תשמע, זה אתה תבין את זה באלף השביעי, זה השמיני זה החותם, תשיעי זה האוזן, והשערות זה העשירי, אלף העשירי. ואחר כך, אז אין זמן. זאת אומרת שגם כולו,
לא רק העיניים, יש מושג כזה של שלבים, שנקראים אלפים, אלף השביעי, שהוא דומה לזמן ההוא שהיה, בגלל שאצלו הפה זה לפני העיניים, אצלנו קודם כל העיניים, אחר כך נגיע לפה, אנחנו בעיניים עכשיו, ומצח. אז באלף השביעי זה יהיה אורות הפה, שמיני יהיה אורות החותם, ותשיעי יהיה אורות האוזן, ועשירי, ואחר כך עין לא ראתה, אז כל זה עין ראתה. אז בכללים הוא מסביר את זה, אבל הזמן ממש, למה גם אותו זמן אי אפשר להגיד יש שחרית ויש מנחה בו, ויש ערבית עכשיו, ויש קורבן השחר, אין דבר כזה. כל זה היה בפרטים של העולם הזה כשהיה שמש וירח, אבל פה במהפך של אלף השביעי, גם שמדברים על שעות עוד, אבל על 12 שעות בלבד. אז זה כבר הכל נצטמצם, 12 שעות עולם חרו, 12 שעות עולם בנוי. זה מה שמוזכר בסביבת צניעותה על עשר שעתי, ראינו את זה, של אלף השביעי, של השביעי הוא שבת, אבל שתי בחינות של שבת. אז כל אלף השביעי הוא רק לילה ויום, כן? אז, אבל על זמן ממש, דיינו שמדברים עליו, ואז הוא התחיל משהו, למה התחיל? זה זמן, התחיל בפעולה. מי אמר שהתחיל? אלא הרבה מחברים את הזמן לצמצום עצמו. ואז גם אק הוא זמן, הרמח"ל לא. אומר אק זה נצחיות. אק מורה על הנצחיות, על הנהגה הנצחית, כך הוא כותב בקלח, מפורש. אין חכמים שמדייקים כביכול בפרצופים והסוגים של הנהגות. אבל לכולי עלמא, הזמן זה עולם האצילות. שמתברר מן השבירה. ומה שלפני כן אני לא יודע כל כך אם זה יהיה תמיד, אבל לכאורה זה לא תמיד, בגלל שצמצום זה חידוש, זה התחלה של משהו. טוב, כאן אני הלכתי יותר מדי, נחזור לענייננו, עוד חזון המועד, בעזר השם, שגם בזמן ייתכן שגם הבחנות דקות. אבל עוד פעם, הזמן שלנו, גם בקלח וגם פה, הרמח"ל אומר שזה השבירה. וגם באריזה, לאמת אפשר להבין את זה ככה. דרך אגב, אומרים שמה ובן, גמטריה הזמן, כן, מה ובן, 97, זה הגמטריה של זמן. זה חיבור שלהם, זה התחלה. מה זה העולם שלנו? מה זה זמן בלי שבירה? לכן זה מה שאומר, עולם טוב עבור וחושך, עד פני תהום. אז והיא אומר אלוקים, כאילו השבירה קודמת לעולם התיקון. ויאמר אלוקים זה עולם התיקון בזוהר, אבל לפני כן יש עולם השבירה, והשבירה זה הזמן. טוב, עוד פעם ראינו שני סוגים של רצון. רצון אחד של שהוא האינסוף, המחשבה הרצונית, ורצון אחד שהוא באמת המשוכלל, שלכאורה כולל את כל הספירות כולם, וכל מה שנדבר מן הספירות, זה מן הרצות הרצון הזה לכיוון זה או לכיוון הזה, ויכול לרצות זה ויכול לרצות את זה. והנה כל הבניינים של הספירות עומדים הכל בכוח רצות הרצון. כל הבניינים של הספירות, מה זה בניינים של הספירות? הרי מחוכמה אני יכול לבנות אבא, מבינה אני יכול לבנות אמא. אז כל מה שאנחנו בונים במערכות השונות, מהספירות, הכל ברצות הרצון הזה. מה זה רצות הרצון הזה? כי הלא הרצון הוא בלתי תכלית, הוא ברצות לנטות אל הצד ההוא הפרטי, שבו נתנו כל הנצלים, היה כך, הדרך הזה לבדו. ועל כן לא ימצא שום פרצוף המתחלה בפרטיו, אלא בכוח הרצון. ולכן הוא יתגלה גם כן בראש כל פרצוף, תנוע כתר, כמו שורש וסיבה לקיום כל הבניין, הפרצוף. מה ההבדל בין ראש הפרצוף
לסיבה ולקיום. לכאורה זה אותו דבר. הראש, הכתר, סליחה, הוא נמצא בראש, שהוא, ראינו, מושג כללי מאוד של הכל כאחד. אבל יש לי מושג אחר גם בקבלה, שנקרא דעת, והרמח"ל רוצה לקשר את המושג הזה של הדעת ברצות הרצות, דהיינו, הוא רוצה את הקיום הזה. האמת, למה אני צריך להבחין את זה? בשעה שיש לי ראשית וראש, אז יש לי תכלית. בסוף מעשה מחשבה תחילה, זה המחשבה. לא, אבל אני רוצה שיתקיים או לא יתקיים. מה זה יתקיים או לא יתקיים? בוא נגיד יתקיים, יותר נכון, זה הסוד שאנחנו רוצים לדבר עליו עכשיו. הכוח הזה המקיים את הפרצוף עיקרי המצח או מה שנקרא גם הדעת, אבל עוד פעם, בדעת יש הרבה הגדרות, ולכן אני אומר גם הדעת במילים. ולכן הוא התגלה הכוח הזה של הרצון גם בראש, דהיינו הכתר של כל פרצוף, וגם כשורש וסיבה לקיום כל בניין הפרצוף. ובאמת גילוי דבר זה, דהיינו קיום וסיבה לבניין הפרצוף, זה דעת של כל פרצוף. ומקום הראותו הוא במצח. במילים אחרות, בכל פרצוף יש לי כתר ויש לי מצח. אל נשכח, אבותיי, שזה העיקר של הלימוד שלנו כאן, רוצים לדבר על העניין הזה של המצח. אבל פה זה כללי. למה? יש לי מצח בזה ויש לי מצח באריך. והמצח של אריך זה לא מצח של זה. אלא שמצח מורה על תוקף. אני רוצה את זה. שיתקיים. ולכן המצח הוא תוקף כל הבניין. ושם נמצאים בו על פי הארי הקדוש, כל הקו בית אותיות. כי באמת בניין כל הפרצוף, מאלף עתיו, זה בקו בית אותיות. אז גם מצח הוא קצת כללות של הפרצוף כמו הכתר. אלא שיש הבדל בין כתר לבין דעת. הרי במקום שלא נחשב כתר, שלא סופרים כתר, סופרים את הדעת. אבל יש הבדל ודאי ביניהם גדול. כי באמת כל פרצוף אינו לקבל תוציאות, וכולם נסדרים במצח, בסוד רצות הרצון. כלומר, אז הגילוי של הרצון, רצות הרצון, יש גזירה שכלית, זה הצמצום. אבל עכשיו, איפה אני עומד? מה אני מקיים? א', ב' או ג'. טוב, אז זה המצח הגלה. כי באמת בניין כל פרצוף אינו כבד, וכולם נסדרים במצח, בסוד רצות הרצון. והן המקיים כל הבניינים האלה הוא בסוד הצמצום. המקיים כל הבניינים האלה, אמרנו, זה הצמצום. ולכן המצח הזה הוא תמיד כוח דין, בגלל הצמצום הזה שרוצה שיתקיים, זה גזרה. כי כן הרצון מתחזק שם בכוח הצמצום. אך ההפרש שיש בין מצח זה למצח אריך, הוא תלוי בהפרש ההנהגה. אבל הוא בעצמו, כביכול, בבחינה הזאת של הגזרה. ולכן באמת יש קשר מה שראינו לפני כן, בין הגזרה השכלית, שכבר דיבר על הרצות הזה, מצד רצותו מה שנקרא, רצות הרצון. אלא שצריך להבחין, שהגזרה השכלית היא כוללת את כל האפשרויות, הוא יכול לרצות א', ב', ג', והארץ, ורצות הרצון מתגלה מבחינה זאת של המצח. דלת. וכאן הוא יסביר לנו יותר על, אפשר להגיד, על המצח הזה של אריך. אריך עתיק וכו'.
כלומר, הרצון, עכשיו מתחילים מהרצון הגבוה, כן, הזה. בתוך הרצות הרצון. אשלים לך ענייני הוראת הרצון, כלומר ההגדרות של הרצון, ותבין כל הסודות האלה על מתכונתם. לאט לאט רבותיי, יש שאלות, אבל מיד הכל ייפתח. הנה, אבל פי שמה שנראה בעניין התמצאות תולדותה ונורא לנהגה הזאת הנמצאת לצורך הבהירה. אני חוזר, הנה, אבל פי שמה שנראה בעניין הצמצום ותולדותיו אינו אל הנהגה הזאת הנמצאת לצריך. ראינו את זה בקלח, שלכאורה כל עניין של הצמצום זה לפעול כבני אדם. מה זה בני אדם? אני רוצה את זה ואני לא רוצה את זה. כלומר, יש דבר ואני לא רוצה אותו. אני רוצה לעשות ככה, הוא לא רוצה לעשות ככה. וזה באמת הנהגת המשפט, שנותן מקום לבחירה. זאת אומרת, לכאורה זה, אבל זה רק דין ומשפט, לא. תשמעו טוב, שזה באמת, יש מטרה בתוך מטרה. הקבוע נתן את הבחירה ונתן כדי שתגיע לנקודה יותר גדולה. זה לא נשאר בהומניזם הזה של ה... הבחירה וביטוי ולא, בכלל לא. וברצות הרצון הזה, את זה, סליחה, אמרנו שנתן רצון לצד זה בפועל, אך באמת אין זה סוף הרצון. המטרה היא לא הבחירה, המטרה היא לא הדין. למה הוא יודע שתתקלקל, הוא יודע שלא תעמוד בזה, וגם שאומרים שאתה בסדר, אבל כבר לא, מה נעשה, בסדר, לרוב נופלים. אך באמת אין זה סוף הרצון, בדתבונות הוא מסביר את זה. אין מטרה להשאיר את העולם ככה. אז מה זה סוף הרצון? אז ברצון יש לי דבר שמתגלה עכשיו, ויש תכלית הרצון. מהו התכלית? זה הטוב, זה השלמות, זה החזרת הרע לטוב, זה התכלית. אז גם אם נראה לי לכאורה שרצונו ש... זה הגזרה הזאת, זה המשפט הזה, הדין הזה, ואין זה כוונה עיקרית. זה לא הכוונה. אז ברצון יש לי הרצון התכליתי. ויש לי עכשיו, על מה שאני רוצה עכשיו, לטובת העניין, עוד גזרה בתוך גזרה. אז גם בתמצום יש לי את המטרה העיקרית והאחרונה. אך באמת, אין זה סוף הרצון. וכאשר נבין הכוונה תכליתית בזה, אז נבין את המצח, נבין מהו רצות הרצון באמת. רצון הרצון באמת של אריך, כן? לאט לאט אני קופץ. כשנבין, מכילה, כן, כשנבין את סוף הרצון, אז נבין מההתחלה למה הוא רוצה את הקיום הזה. בגלל שאתה לא יכול לדבר על רצות רצונו בלי שתדע סוף דבר. וסוף דבר זה לא בית המשפט. כן, סליחה. זאת אומרת שאריך כבר פועל בזה. כן, כן, בואי לאט לאט, בדיוק, בדיוק. זה מה שהוא כותב גם בקלר, בכל המקומות, רק מי שיודע לראות את זה. אין זה בלי אריך. אז הוא נולד מאריך. זה השתלשלות מאריך. ולכן גם הזו מדבר על מצר ועוד מצח. זה שתי מצ, יש שתי מצר, יש מצר של אריך ומצר של זה. ויש מיליון קילומטר ממצח למצח. ובכל זאת, לאט לאט, כי רוצה הרצון להעמיד הדברים במידת דין להעניש, כי רוצה הרצון להעמיד הדברים במידת דין להעניש החוטאים, ולתת שכר טוב במשפט, ולא בצדקה אל הזוכים. כלומר, שהמטרה של זה, כמו שאני אומר, התבונות, כדי שבכל זאת לא יקבלו את זה בזכות, סליחה, בצדקה אלא בזכות, הוא כבר יתפעל איזה מקום אחר. אבל אין זה תכליתו, שישחק אותה, יאללה, בואו נעשה, נעמד כיסופה. יש כאלה שרוצים להישאר כל החיים שלהם, וזה, נעמד כיסופה, נעמד כיסופה. אז נעמד כיסופה, אז הוא צריך לעבוד, כדי שלא תקבל את זה ב...
טוב, יש, תעבור לכיתה הבאה עכשיו. וכיתה הבאה לא אכפת לי באמת בין המדי כיסוי, מה אכפת לי? אני רוצה את הקל ברוך הוא. למה אני, יש לי משהו לתת? אלא זה הרגשה בשתה מסוים בחיים שאדם כאילו עשה. כאילו, הרי אין אדם עושה למה שהוא רוצה, כמו שנראה. ברימה תדי שם הוא יפתח יותר. העניין הזה שהבחירה שנודדת מהצמצום, העומק שלה. אבל אין זה תכליתו של הרצון. והגם שהרוצה, הרצון את המשפט, הוא רוצה את הבחירה, הוא רוצה שתצליח, אבל אני לא מצליח. איך? למה? זה תלוי בך. כי התכלית האמיתי הוא שהכל יתוקן. שאני אביא אתכם, אני אסיר מליבכם את לב האבן. אני אסיר מליבכם את זה, ואז תרצו רק אותי. אז אין בחירה פה, בסדר. אני רוצה, יש שלב שכן יש בחירה, ויש שלב שזהו, אין. הוא יסיר את הבחירה בגלל שזה לא המטרה. כי התכלית האמיתי הוא שהכל יתוקן וחש המחשבות. לבלתי ידע, מוני דעדנו הרשע, שלא ייעלם הרשע הזה, שנמצא לו איזה פטנט כדי להציל אותו. אז ניתן לו גיהנם, ניתן לו ייסורים, ניתן לו, לא יודע, כל מיני דברים כדי שבכל זאת ייכנס גם הוא. אבל הכוונה העיקרית היא להחזיר הרע עצמו לטוב. וכאן יש לי בעיה קצת, בגלל שבאמת ב... אצל הרמח"ל הזרת הרע לטוב, זה עולם, זה עתיק יותר, עתיק. אריך זה הנהגה של, נו, הנהגה של האהבה, של, של להטיב. אבל עתיק לא, עתיק זה הרע עצמו חוזר לטוב. אלא שכאן בחד המחת המחתינו, כמו שנראה ברימת את בצלתי. שזה אותו עניין. ההטבה להטיב, זה לא הכנעה של הרע, בלבד. בשלב ראשון, זה הכנעה של הרע, זה זמן המשיח. אבל יש עוד יותר, שגם אותו רע חוזר לטוב. אבל כאן הוא, כוונה תכליתית, כוונה עיקרית זה, הוא אמר, הנהגה העיקרית זה עתיקה, ועתיקה זה לתקן את הכל. שהוא דבר הראוי לעשות מן העברים ממנו. מן המעשים של נבראים. וגם זה כבר פירשתי את המקומו בדעת תבונות, ונמצא שאנחנו אומרים שהוא רוצה בהנהגה הזאת, האמת הוא שהוא רוצה בסוף העניין. אז אצל הרמח"ל, גם שכבר הוא אומר, תשמע, זה הנהגת זה. לא, אני רוצה בסוף העניין, בסוף העניין, קשה לי עכשיו לחבר את זה לאריך, אבל סוף העניין זה לא להיטיב עוד לא בסופו, בזכות ולא מצדקה, אלא לגלות את הייחוד שאין עוד מלבדו, שהרע הזה חוזר לטוב והכל מתוקן. זה סוף הרצון. סוף הרצון זה לא להשאיר חצי עולם רע וחצי, לא חצי, סליחה, 90% של העולם, 99% של העולם רקוב, ואחד אחוז שמתעלה ברצון הזה העליון. לא, אני רוצה לתקן את הכל. ונמצא שאנחנו אומרים שהוא רוצה בהנהגה הזאת, האמת הוא שהוא רוצה בסוף, בתכלית. אתה קורא לי רק את האמצע הרצון, עד שמגיע לסופו. אבל סוף הרצון, זה נקרא הרצון התכליתי. הרצון התכליתי זה הטוב, זה סליחה, החזרת הרע לטוב. ורוצה בסוף ההנהגה שהוא הנהגה הנצחית, טוב, הוא הלך יותר מדי רחוק. אז כמו שגם חזרת הרע לטוב הזו, גם גן עדן זה לא תכלית, גם משיח זה לא תכלית. אז מה תכלית? שנעמוד לפניו ונחיה את השעשוע לאין סוף. זה המטרה. זה שום דבר אחר. כולם רוצים משיח, כולם רוצים את המקדש, אבל פה כשאתה מדבר על הנהגה נצחית, אתה מנותק, לא מנותק, אתה רואה שכל זה רק אמצעים ברצון. כל זה נכלל בשלב לפני הסוף. פירוש שמעשה הצמצום שנראה שהיו תולדתו רק ענייני הנהגה הזאת, אינו כך.
מה שלמדת בקלח זה לא בדיוק שמה שרציתי לומר, שהצמצום זה הגזרה והאמצע והדין, לא. אלא שכל זה גורר להביא אותך אל הנהגה הנצחית, ישבו ישרים פניך. כאדרבה מעשה הצמצום כך נעשה, להיות הנהגה בחירית נגמרת בהנהגה הנצחית, שהרע יחזור לטוב. טוב, האמת פה זה עמוס מאוד, אי אפשר כאן לטחון יותר מדי. אנחנו צריכים לזכור, יש הרצון התכליתי. כלומר, גם בגזירת הרצון הזה, זה לא נורא, יש הרצון התכליתי. ומה שנראה לי שהרצון הזה, זה הבחירה, זה הדין. אם יש בחירה, יש דין, כן, יש משפט, יש שכר ועונש. יש אחד שקיים ואחד שלא קיים. זה נמצא, כלומר, המשפט הזה, אנחנו צריכים להבין אותו, והוא יסביר את זה בהמשך. איך המטרה של, הוא רוצה לתקן את זה, לתקן את העיוות שנמצא בבריאה עצמה, שנובעת מגבולות. אריה שמתקן את זה. שבת, אנחנו מבטלים את הבחירה, מבטלים את כל אפשרות, גם אתה רוצה לעשות בדין אי אפשר בשבת, גם גיהנם אי אפשר. אז שבת, אומר הארי הקדוש, על פי הזוהר, הפרצוף של זה עולה לאריך. אתה אחד, בשמך אחד. אז אנחנו נראה את העלייה הזאת, כלומר, זה מציאות שלו. אז בחול, איפה אני נמצא? אני לא נמצא במציאות של זה אמיתית. אני נמצא במצב כל התורח, אני נמצא בתירחה. עד שנגיע לשם. לאט לאט. אבל נראה בהמשך בית השם שזה הכל אחד. אלא כשכדי לבוא לתכלית צריך לעבור דרך האמצע, הנה. כדי להגיע לתכלית צריך לעבור דרך האמצע. כאילו אני צריך לעבור דרך מצרים. בספירת העומר. אבל בשבועות היינו יכולים לסיים את העניין. אנחנו בכתר. מה זה שבועות? זה אריך, כתר דה אריך. סיימנו. שבועות, מה אני צריך עכשיו? שמחת תורה וכל הדברים האלה. כיפור. האמצע הזה, אנחנו נראה שזה הזמן, זה אצלנו. האריך זמנו בחטאו. אנחנו מאריכים זמן, כן? אלא שכדי לבוא אל התכלית צריך לעבור דרך האמצע והיא הנהגה הזאת, הנהגת המשפט, הבחירית וכו', שהיא לא עיקרית, כן? ובעוד שהוא רוצה כך, הוא גם רוצה כך. אז מה זה נקרא? מה הוא רוצה בדיוק? בעוד, כלומר, בזמן שהוא רוצה כך, הנה תכליתו הוא הסוף. דהיינו התיקון. וזה התכלית אליו נוטה הרצון, ודאי לא בדרך רצות. אלא בדרך חפץ וחשק. כלומר, כמו ש... אני צריך לפגוש עכשיו מישהו חשוב, המלך. עכשיו, כשאני הולך בצעדים האלה, ואני עוצר לשתות, ואני עוצר ללכת לשירותים, ואחר כך אני ממשיך, כל הצעדים האלה זה, הם מכוונים להגיע אל הסוף. דנו לפגישה הזאת. אז אם כן, כל זה יקרה, איך אני יכול לקרוא לרצון הזה? זה חפץ, חשק. בגלל שהוא, זה לא בדיוק רצון שמתקיים עכשיו, אני לא רואה את הטוב, אני רואה שירותים. אני עולם כשירותים שזורקים ואוכלים ושותים. אני חוזר, ובעוד שהוא רוצה כך, ולא... בעוד שהוא רוצה כך, כן? הנה תכליתו, כי הוא רוצה, כביכול נראה שהוא רוצה את המשפט ואת הבלבול של העולם הזה ואת הדין ואת הבחירה ואת הכפירה והנה תכליתו הוא סוף, והנה התיקון, וזה התכלית, וזה התכלית אליו נוטה הרצון ודאי, לא בדרך רצות. למה? אם זה בדרך רצות, אז זה מתגלה מיד. אם זה בבחינת מצח, רצות, אז זה מתקיים עכשיו.
הייתי רואה את זה עכשיו, אבל היות שזה לא בדרך רצות, אלא בדרך חפץ וחשק, כמו שאדם חושק להגיע לבית המקדש. אבל זה לא רצון, אתה לא יכול להגיע לבית המקדש. זה חפץ, זה חשק, כי הוא אינו רוצה לרצות בו. למה אם היה רוצה, היה מתגלה. היה מצח, היה קיום, ומצח זה קיום. כי מסר הדבר לבחירת התחתונים, בינתיים הוא מסר את הדבר לבחירת התחתונים, אלא הוא חושק בזה. בהנהגה הזאת, עד זמן רצותו בהנהגה, התיקון שהיא סוף רצותו הראשון. והנה, אז אם כן יש לי שני מצחים. יש מצח אחד שהוא עכשיו, רצותו עכשיו, הכוונה, את הדין ואת המשפט ואת הבחירה. זה נקרא מצח של זה ומתקיים, שבמצח זה שיש מקום הנהגה עומד הרצה בבחינת רצותו עכשיו הנהגה הזאת, של שכה ועונך. אבל כשאני נמצא במצח של הריך, מתגלה ברצונו האמיתי. כזה חשק, דווקא השתמש במילה חשק, סליחה, כן. כי מתגלה בסוד רצותו האמיתי, העומד עתה כן, כן, כמו שאמרתי. העומד עתה, באמת המנגד המשפט, רק בגדר של חשק. למה? בגלל שזה לא שלא ריאלי. בטח שזה ריאלי בשבילו, אם הוא רוצה עכשיו, אלא שהוא לא רוצה אותו עכשיו. הוא מחכה לבני אדם. העומד אתה בחשק לכוונה תכליתית עד סוף כל המעשים, ואז יתגלה המצח הזה. אנחנו נראה מורה ורבותיי שאצל רבי שמעון ברוך הוא רוצה שהרצון הזה יתגלה לבן שלו, וחכה לכל התלמידים. הרי אחד מהתפילה של רשב"י היא רצון שיתגלה לך מצעד עתיקה, שבזה אתה תחי כבר עכשיו את בני עולם הבא. את עכשיו את העולם הבא שלך. אתם מבינים? בגלל שבאמת, אל תחשבו ש... גם הרצון שקשור להנהגת המשפט, שהוא רצות הרצון, כמו שאמרנו, בבחינת קיום דבר. הוא רוצה קיום הזה של הבחירה והשכר. זה נקרא בחינת מצח של זה. אבל באמת זה לא התכלית, שהתכלית נכון שהוא בבחינת חפץ, חוץ משבת או חוץ משעת רצון. כשיש שעת רצון, אז זה המצע דרך, זה שעת רצון. איך כתוב שם? לא יבוא בכל עת. אל תבוא בכל עת, מה פתאום? לא. אז יש עת רצון, ואני תפילתי לך השם עת רצון, וכאן כן. אתה יכול, אז מתגלה אותו האריך. אלא אל תחשבו שצריך לחכות לשבת. נראה לאט לאט. אז יש לנו כאן רצון בבחינת חשק. מה הוא רוצה להסביר? שיש בחינת חשק. מה זה חשק? חשק הכוונה, זה לא מה שקורה עכשיו אני רוצה. באמת. אלא זה מה שאני צריך, מה שצריך כדי להגיע אל התכלית. אבל זה מה שאני רוצה באמת. מה שאני רוצה באמת זה התיקון, השלמות. בני, אז מה שנעשה זה בגדר של חפץ וחשק, אבל מבחינת זה, מצח של זה, זה רצותו. זה רצותו, לא חפץ. בגלל שזה הוא רצון שלו גם כן. אלא יש עומק כאן שקשה לי להגיע אל התכלית. אבל כמו שאמרתי לכם, האם אני יכול להגיע לפגישה מיד? לא, יש חול. יש זמן של חול ויש... עד שאני מגיע לשם, אז צריך לעבור את המדבר הזה. איך כתוב שם? שהארון, כשהיו מרים את הארון, אז... כל הדרך הזו הייתה שלושה ימים. כל הדרך כולה הייתה שלושה ימים. מהר סיני עד לארץ ישראל. ופתאום נעשית להם 40 שנה. לא השתנה שום דבר באריך. איפה כן השתנה, אז עמד המצח הזה של זעדין במשך 40 שנה. אלא אם פרצוף לאה הזה, אז יש מיתוק. שלא צריכים ללכת לתרוח כל כך בשביל לאכול.
ולשתות. אבל תראו לעצמכם, שאהרון היה הולך לפניהם שלושה ימים, זהו. כלומר, כל התיקון של הנהגה הזאת היה לצאת מהר סיני אחרי שנה ולהגיע לישראל. מה עשינו? התאהבות אהבה. התאהבות אהבה. הרי איפה הפורענות נמצאת? הראשונה, כן, כמו שואל הרמב"ן, זה התאהבות אהבה. מתאוננים רע, אנחנו רוצים בשר, מה? אז זהו, מכאן, אז משה רבנו כבר לא יכול להמשיך את הערה הזאת. ואז מה קורה אחר כך? שלח לך, מה זה שלח לך? זה רצונך, עכשיו דעת דזה, דעת דזה. באתם אליי כולכם ואתם אמרו אליי, נשלח אנשים לבננו. והיית בדבר בעיניי, לא בעיניי, בעיניך היית, כן? אתה שלחת, לא אני שלחתי. טוב, זה הקדוש ברוך הוא גם כן, בגלל שזה זה. הבנתם? אז הוא שלח אותם ונשאר 40 שנה. וזהו, אף אחד לא נכנס לארץ ישראל. אז איפה העריך הזה שהוא התכלית הרצון? טוב, אז נעשה את זה עם יהושע. נכניס אותם עם יהושע. אצלו אין בעיה, אבל כל זה ודאי. לטובה מסוימת, לתיקון מסוים של העולם הבא וכו'. על כל פנים, בכל זמן יש לפחות הרצון הזה מבחינת חפץ ובחינת חשק. אבל מבחינת רצותו, גזרה, אז זהו מה ש... ואנחנו צריכים להבין עכשיו מה זה הרצון הזה של זה. לפני כן, יש עוד נקודה אחת כדי להבין את התיקון. חמישים שנה צריך נבין, חמישים שנה, לא ארבעים, חמישים. ותבין אתה הוראת הרצון על הפיוס והסבר הפנים היפות, עוד בחינת של רצון. כי הרצון האינסורי התברך שמרו כל העניין הזה היה עשה בעבור היותו חפץ ליתי ברוב טובו, שזה התכלית, וזה דבר איננו מתגלה כי אם בסביב התיקון, ואז הרצון עצמו מתגלה עד בסוף למדרגת, והוא הטוב השלם. והנה האמת הוא שזה צריך להיות שלם. זאת אומרת, במילים אחרות, מה אני צריך לעשות? אני צריך לתקן את זה. אני צריך לתקן את הנהגת המשפט של הקדוש ברוך הוא. את המצח הזה שהוא קיום המשפט. זה סוד המצח. והנה האמת הוא שזה צריך להיות שלם, שיתעלה הוא עצמו למדרגת של אריך, כמו בשבת. והוא סוד אור החמה, יהיה שבעתיים, כמו אריך. מה זה שבעתיים? לפי הדרשה שלו שהם זין תחתונות של עתיק, שמתלבשים באריך, ויש מה שמתלבש, הזין תחתונות של עתיק, מתלבשים בראש של אריך, עושים את המצח גם כן, את האוזניים וכו', את הגולגולת. וביות זה כמוהו, כמו אריך, גם הוא מציאותו יקר, גם זה יהיה אותו דבר, כמו אריך. מסוד הזין תחתונות האלה של עתיק שמתלבשים. וזה פשוט כי זהו פרצוף ההנהגה, ועכשיו הוא צריך להיות מנהג בחסד ודין. פעם בחסד, פעם בדין, לפי השעה, בגלל שאנחנו נמצאים בגזרת הרצון שהיא הבחירה, כמו שהסברנו. אבל הנה סוף הכל צריך להיות שיחזור כל רע לטוב. וכל דין יחזור לחסד. וזה ממש בחינת האריך עכשיו. כאן זה הגדרה החדשה של האריך שמשים אותה כמו עתיק בלי הבדל מבחינת החזרת הרע לטוב. ולכן יהיה זה במדרגה זו שעלה, כי כך הוא ראו להתעלות בזמן התיקון. ולא להיבטל, ולא צריך לבטל אותו, הנהגת המשפט, ולהקים הנהגה חדשה של החזרת הרע לטוב, לא. אלא היא צריכה להביא, כמו שהסברתי, הדרך. זזו הדרך להגיע אל התכלית. יש תכלית הרצון ויש גזרת הרצון. אתה לא יכול לעשות מהתינוק שלך תכלית הרצון. אתה לא יכול לעשות מטמבל, להכניס אותו אל ארמון של המלך, למה ישגע אותך?
אתה צריך לעצור אותו ולהסביר לו מה קורה, עד שתכניס אותו לשם, לתכלית. יהיה בושה. הוא בגדר של בהמה. אז הוא צריך להתעלות למדרגה של אדם. ולא כל אדם, לאדם שלפני החטא. דיינו מתן תורה, וכו' וכו'. אז זה הדרגה יהיה אצל האדם. הוא צריך לגדול. הוא צריך להגיע לגדלות. גדלות ומקיפין זה אריך. זה בגדלותו זה אריך, זה אותו דבר. אין הבדל. אחרי שקיבל כל הגדלות, אז הוא נעשה כמו אריך. אין דין. זה פסח, גדלות. אז כל העניין של זה עכשיו מובן. למה זה צריך לתקן אותו? למה? בעצם אני מתקן את ההדרגה של הקדוש ברוך הוא, של הצמצום. עד שמגיעים אל התכלית הזו, אוי, מכאן ועד גיחון, מכאן ועד משיח. אז יש לנו משיח עכשיו, משיח עכשיו. מה זה, תינוק זה? משיח עכשיו? המשיח זה לא בשביל תינוקות. זה לא בשביל קטנים. אם לא היה כבר מגיע, אם זה יצטרך בשביל לחלק סופגניות, אז כבר היה מגיע המשיח. אבל הוא לא בשביל זה. אז אין משיח. צריך גדלות. כל זה בגלל שאנחנו בלבלנו את כל הרצון שלו, מה זה רצון? איפה אתה נמצא? על מה אתה מדבר עכשיו? באיזה רצון אתה מדבר? כי כך הוא ראוי להתעלות בזמן התיקון, צריך להעלות את ההנהגה, הנהגה של העולם, להעלות אותה למדרגה של אתה אחד בשמך אחד, היא המדרגה של מנחה של שבת, ששם הרבה דרעבין. שם זה המצע דאריך, אבל לא להיבטל, הוא לניח אריך להניג, אלא שזה עצמו ישוב כך. כאן יש עומק, שרמחל זבי בדעת תבונות, שאין המטרה כמו בן אדם, שזהו מתחרט, למה עשיתי ככה? טוב, אז בוא נעשה איקס, נתחיל דף חדש. משוגע, כי לא איש הוא, שמתנחם. הוא לא חוזר עליו, הוא ברא את זה בסיבה נפלאה כדי להכשיר את העולם אל הסוף. זה הדרך האמיתית. זה לא הדרך של ספוטניק או לזרוק זריקות כדי שיגדל מהר ולתת לו קרומוזונים, הוא לא יודע, כל מיני דברים כדי שיראה. אין דבר כזה שיראה. הוא צריך לגדול. העולם צריך להגיע לגדלות. טוב, בסדר, עם ישראל גדל. בזכות רנצה ויעקב, בזכות מצרים, בזכות משה. אבל הנה חזרנו לעגל הזהב. חזרנו לזה. עשה לנו אלוהים. עשה לנו זה. זה עשה לנו אלוהים. זה זה. אנחנו בקטנות. אנחנו צריכים צבא. צריכים אוכל. צריכים עבודה. כן, בסדר. בבקשה, תקבלו. אלא יש לנו תיקון של הצדיקים. יש התיקון של העולם, וזה מה שעושים במדינה, בכל המדינות, ויש התיקון של הצדיקים. זה לא התיקון של המדינה. זה לא התיקון של זה. זה לא התיקון של בית המשפט. זה לא התיקון של בית הדין. זה התיקון של הקדושה, של הצדיקים, זה מה שאנחנו הולכים לראות עכשיו. העבודה של הצדיקים, זה ההמשך, זה העבודה של הצדיקים. שליחה בישימון ברוך היה. זה לא לבנות בתי דינים, בית דין של סטמר, ובית דין של ביאלה, ובית דין של צברד, ובית דין של... הנה זה וזה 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 וזה. הרבה זה. צריך להחזיר את זה לאריך, זה ממש בעינת אריך עכשיו, וכן יהיה זה מדרגה זו, כי הוא ראוי להתעלות בזמן התיקון, ולא להיבטל הוא לנחר אילני, אלא שזה עצמו ישוב כך, והיא החזרת מידת הדין, למידת הרחמים, שזו תיקונם של הצדיקים, זה התיקון של הצדיקים, שלא להעמיד את הדין, אלא להפוך אותו. וזה לא מדובר כאן בתפילה, מדובר בידיעה, ודאי תפילה, ודאי תענית, אבל זה כיתה א'. כיתה ב' זה רבי עקיבא, אין לנו מלך אלא אתה. רבי אליעזר זה, הוא יודע שמה זה צריך הרבה תעניות. עד שיתעורר, צריך שלא יהיה גשם איזה 3 שנים.
ואולי יתעורר. אבל היום גם אם תעשה 5 שנים בלי גשם, לא יתעורר, בגלל שיש לו פטנטים כבר. הוא כבר כופר. כבר הוא לא מתפלא, הוא לא צריך תפילה, בשביל מה? אנחנו נביא, נאבד את זה. עד שהוא יתקע את העולם כולו. ואז אין בחירה, אין בחירה. טוב, מה נעשה? אבל צדיקים יודעים שיש להם בחירה. ולא לא, לא, לא אכפת להם מזה, רוצים דבר אחד. שהקרוי יגלה את העתיקה הזה, את המצח. שיחזק את המצח, תיקונם, שאתה נגע במשפט, ולא בצדקה. כלומר, גם המשפט הזה הוא מתוקן. תקראו את הדעת, תבונות, איך אפשר לקיים את שניהם, וזה הקטע הבא, בעזרת השם, לתקן זה כמו אריך. ברוך הנה לעולם. אמן ואמן.